לאבן ואז היא תיפול ואז יהיה לזה למה? אוי, היא תיפול על הרגליים. תמיד תמיד על הרגליים. צריך לברוח לכם על הגב, אבל רציתי לברוח על הרגליים. לפעמים על הרגליים ולפעמים על הראש. אני אומר לך, כל בת ים עכשיו קורסת בחשמל. חבר'ה, אל תיזהר, אל כולם למות, אל כולם. איזה תראו את זה בטלוויזיה. נורדתי כבר. זהו, נתקע שם, אבל זהו, עכשיו נתקע שם. אורלי. שלומי, צלם את הגובה תצלם. איך היא עשה? אני למה? לא יודעת, לירוק עליה. איפה צופים? חתול עלתה לשם. ככה. אולי חתול כלב רדף אחריה? כאילו כלב הוא לא ירדף אחריה. תדע לו אם היא תרד, אנחנו הכלב יחכה לה. הנה היא יורדת. הנה ירדה חבריה! הנה איזה חתול ככה ילדה. זה נראה אפשר לשלוח לפספוס. איזה חתולה! למה לא? הנה יורדת!